נוח זה לספוג ארבעה שערים, אני חושב שהיה פה משחק, אולי הקהל נהנה, אולי אנשים בטלוויזיה שראו נהנו, אנחנו מאוד מוקסים, אני חושב שהמשחק הזה הזכיר לי דברים רעים מקצת העונה והטעויות שעשינו, המון טעויות במשחק ההגנה שלנו שבאמת אסור שיקרו לנו, אם אנחנו באמת רוצים שיהיה לנו סיכוי בגביע לעשות כאלה טעויות, כי אנחנו באמת רק מבחינת הליגה, אנחנו יותר מדי, אבל מבחינת הגביע צריך לעבור במשחק הגנה הרבה יותר טוב, עושים טעויות קשות מאוד היום בכל אחד ואחד מהשערים, ודווקא משחק התקפה שלנו היה מצוין, גם בפתיחת המשחק הגענו מצבים ושלטנו, גם במחצית השנייה שהם היו בעשרה שחקנים, הגענו להמון מצבים, אבל כל פעם דאגנו לעשות את הטעות ולתת להם לברוח מאיתנו. מאכזב מאוד, כי אנחנו באמת לספוג ארבעה שערים זה לא נעים. איך אתה מסביר את מה שקרה בתפתחויות על הדשא, ועד כמה מה שקרה מחוץ למגרש עם האירועים מבחינת אוהדי בית"ר ירושלים השפיע עליכם? קודם כל, נכון שזה חמור מה שהיה מחוץ למגרש, אבל צריך לזכור שהאוהדים התפרצו למגרש. לא היה פה עכשיו התפרצות לתוך המגרש והם הפריעו למשחק. הם פשוט, היה איזה מומה ביציע, הבנתי, וירדו לשולי המגרש, וכמובן שזה גם חמור, אבל אסור שיקרה, אבל לא השפיע, היה עצירה של כמה דקות, כמו שלפעמים יש עצירה של חזיזים וכאלה, ונעצר המשחק ל-7 או 8 דקות, שזה גם אסור שיקרה. אני חושב שעוד פעם, דווקא איך שחזרנו מזה, נהיה 2-0, ועוד פעם, כמו שאמרתי, עשינו המון טעויות קשות היום במשחק ההגנה שלנו. זה בדיוק מאוד, אני חשבתי שכבר שזה מאחרינו אחרי פתיחת העונה, אבל המשכנו לעשות את זה היום, אחרי שבתקופה האחרונה עוד משחק ההגנה שלנו הרבה יותר טוב. אבל זה עוד מה לעשות, יש שמים כאלה, יש שחקני הגנה שהיה להם יום שחור היום, זה קורה. לא נהרוג אותם אחרי משחק הזה, אנחנו קבוצה כדורגל בטוב וברא ביחד. לחזק אותם ושיגיעו מוכנים לחצי גמר. יוסי, אולי העובדה שבעצם הבטחתם כבר את ההישארות והמחשבות על חצי גמר הגביע, זה משהו שמשפיע חלחל לשחקנים וראינו טעויות כמו שראים היום? מצד שני, גם הבטחנו את ההישארות לפני שני משחקים, היה לנו שני משחקים אחרונים טובים. היה לנו הפועל חיפה משחק מצוין, היה לנו הפועל תל אביב משחק מצוין. אז אני חושב שדווקא רצינו לבוא ולהמשיך את המשחק הזה. אני חושב שעוד פעם, יש ימים כאלה שמורים, אני רואה כל יום, כל שבוע עשרות משחקים וטעויות של שחקנים בעולם קשות, וזה חלק מהמשחק. חבל שזה קרה לנו היום בכל אחד ואחד מהשערים. אבל עוד פעם, זה שיש לנו את החצי גמר גביע, זה רק צריך להביא אותם יותר מוכנים, והשחקנים כל אחד רוצה לשחק. אין לי בעיה ברצון של השחקנים היום, כולם רצו, ראיתם עד השנייה האחרונה, ב-4-1, 4-3, ועוד שנייה אנחנו רוצים 4-4. אבל ביום כזה שאתה עושה כל כך הרבה טעויות ומחמיץ כל כך הרבה, סופך הוא הפסד. משחק לא חכם, הרבה מאוד טעויות שלנו. לא הפסדנו במשחקים של מעברים, בתבניות, הפסדנו בטעויות שלנו, חבל שזה קרה דווקא במשחק הזה עם כל מה שקורה מסביב. ומעבר לכל, רצינו לנצח, להמשיך את התקופה הטובה שאנחנו נמצאים בה. לא הצלחנו, נתקן את הטעויות, נרים את השחקנים, לא מוכנים לשבוע הבא. תספר לי מה קורה, אתה יושב ביציע באותה הזה, בספסל של השחקנים, אתה רואה פתאום מאות אוהדי בית"ר בפריצה לתוך האצטדיון עצמו, לתוך המתחם, מה עובר לך בראש, מה אתה יודע, מה אתה שומע? האמת שלא ידעתי מה קרה, פתאום ראינו באמת את כל הקהל מתאסף שם בנקודת הקרן, ניסינו לברר מה קרה, הבנו שהיה שם איזה בלגן עם, לא בפעם הראשונה עם מאבטחים. האמת שאני לא יודע, לא ביררתי כל כך, אבל אני מקווה שכולם יוצאים מזה בריאים, ילדים, אנשים, כולם חוזרים משלים לביתה, בסופו של דבר זה ספורט. היה טעם להמשיך את המשחק אחר כך? כן, ברור, למה שנפסיק את המשחק? הכל בסדר, דברים שקורים. הם לא אמרו לקרות, אבל אתה יודע, הכל בסדר, פינו את זה, שחקו בזה בצורה יפה, חוזרנו לשחק, וחבל שלא, חוזרנו לנצח. אפילו, אתה נמקצועי לספוג ארבעה שערים, זה לא משהו שקורה ככה. נכון, במיוחד אחרי התקופה שאנחנו נמצאים בה, לא ספגנו ארבעה שערים די הרבה זמן. חבל שזה קרה, שוב אמרתי, זה פרומית הוויד שלנו, אבל תביאו את זה חלק מהמשחק. נעשה את ה... ננתח את הוידאו, נראה את המשחק, נעבוד על טעויות, נראה מה שיחקנו פחות טוב, מה עשינו פחות חכם, יותר חכם. ונגיד, אנחנו מוכנים למשחק הבא. אופיר, עד כמה האירועים השפיעו עליכם, על המשחק לאחר מכן, שהוא חודש? אני לא חושב שזה השפיע, כי אתה יודע, יש שתי קבוצות על הדשא, כמו שאנחנו עמדנו גם סכנין עמדו, אז הכל בסדר, כאילו. עשינו חימום. זה היה נראה שסכנין רוצים בעצם להפסיק את המשחק, לרדת מעיקר הדשא. כן, הם ניסו להפסיק את המשחק. לא צלח להם. לא צלח להם. בסופו של דבר אנחנו באים לפה בשביל לשחק כדורגל.